מה שאני מאוד רוצה זה להפסיק להסתתר. כל החיים לימדו אותי שזה אישה היא טאבו בעצם. בשבילי אישה זאת תעלומה מאוד גדולה. להיות אישה בשבילי זה כל הזמן לשרוד, להחזיק את עצמי. יש לי ממש פחד להיות כמו אמא שלי. כמו שאני זכרתי בתור ילדה, מה אני לא אהבתי, אני לא אעשה את זה לילדים שלי. מהאמא הפרטית שלי אני בהחלט מרגישה שינקתי הרבה רעל. אני פתאום מרגישה מה שכל כך נעלם מחיי, ואני כל כך משתוקקת לו. רוצה להרגיש, רוצה להשתחרר, רוצה לנוע. לא מפוצחת ומרסקת את הקוד הגנטי הדפוק הזה של הנשיות, אני לא מסתלקת מהעולם הזה.